שלום כולם, אני אורלי ותודה שחזרתי לצפות באוצרות הבאות שלי. היום אני רוצה להראות לכם איך להכין סליים פלאפי בלי קצב גילוח. ובואו נתחיל. אנחנו לוקחים את הקערה, שמים קצת דבק. כמות הדבק זה יהיה גודל הסליים. עכשיו אנחנו נוסיף טיפה של דבק שקוף בשביל שהסליים יהיה יותר שקוף. אז אפילו טעם טוב. נוסיף ממש טיפה. אוקיי. נראה לכם איך זה נראה בינתיים. בינתיים ככה. עכשיו עם כפית מערבבים טיפה שיהיה יותר כזה טוב. אוקיי. ואגב, תשתפו את הסרטון הזה לחברים. עכשיו מי שיש, אנחנו אמרנו סליים פלאפי בלי קצב גילוח, אז אנחנו נשתמש בג'ל גילוח. זה כמעט נגמר. קיטי, סום פה כי שימו ממש טוב. אין כמעט שום דבר. הנה הם מערבבים. זה ג'ל גילוח, טוב אפילו כתוב פה ג'ל גילוח. אוקיי, זה כבר מתחיל להראות טיפה גושי. מתחיל להיות טיפה גושי. וכן, עכשיו למי שיש מוסיף את הצבע. מי שרוצה לדעת איך הכנתי את זה, אני מכינה, כן, שמעתם נכון, הבית אפל נפעל בשביל לעשות צבע. אם אתם רוצים שאני אראה לכם, אז תגיבו בתגובות. זה עם נצנצם, אבל הנצנצם פה. שמים, הנה, הוא נוזל, טוב. ומערבבים. אוקיי, זה לא יצא ממש צבע, אבל לא נורא. בכל זאת זה יהיה די יפה. עכשיו אנחנו לוקחים מפעיל, וכל פעם שמים. שמתי. מערבבים. שזה סליים מדהים. אוקיי, זה כבר מתחיל להיות, כמו שאתם רואים. זה, הנה. אוקיי. יחסף. לא שהוספתי יותר מדי. צריך כל פעם להוסיף כמויות קטנות. אז אנחנו נוסיף עוד דבק ואתם בטח יודעים כבר למה. אז אני אוסיף ואוסיף עוד ואני אחזור לכם. אוקיי, אז הרווחתי, הוספתי דבק שקוף, דבק לבן. רק את זה ותראו איך פתאום ממש טוב. אני אלוש אותו עוד טיפה. תראו. אני אחלך פה טיפה אבל לא נורא. אני אחזור לכם כשהוא יהיה ממש מוכן. אוקיי חברים? זה סליים שיצא. הוספתי לו ממש עוד טיפה של ג'ל גילוח אבל נגמר. והוא ממש פלאפי וקרנטי. אם אתם הבנתם זה קרנצ'י. ואני רוצה לראות אם עכשיו הוא יצבע. אז נוסיף טיפה של אומייגאד. הצבעים שלי הם לא הכי שווים, אבל בכל זאת אם אתם רוצים לדעת איך הכנתי, תכתבו לי בתגובות ולא לכתוב לי את תגובות רעות, אני מאוד, זה ממש פוגע. כן, אז אני אוסיף ואני אראה אם זה יצבע. טוב לכם אחרי מלא זמן, באמת, זה לא רע. אוקיי, אבל בכל זאת תראו את זה, הוא שקוף כי הוספנו לו דבק שקוף שאני צריך לקנות עוד. וכן, זה היה הסרטון היום, אז זה הסליים בעיקרון שיצא, שאני חוזרת לכם. זה הסליים שיצא, ויצא ממש טוב, ממש קרנצ'י. אם יש לכם צבע, זה לא הכי טוב, אתם יכולים להוסיף. ואני שכחתי, צריך סליח סום, פשוט שם את זה שם, מפליץ. הנה. טוב, זה היה הסרטון היום.
ביי ביי, מקווה שנהנתם, ואל תשכחו להשאיר בלייק ולהירשם לערוץ אם עדיין לא נרשמתם. ביי! נתראה בסרטון הבא.